קהל נכבד, הנכם מתבקשים להדליק סלולריים ולהגביר את הווליום. לאחר שנים של צמיחה, שוק הסלולר בישראל הגיע לרוויה. לכן החלטנו למקד את מאמצי הצמיחה בהגדלת נתח הלקוח. זיהינו כי המגמה המרכזית והעיקרית של עולם התוכן הסלולרי היא המוזיקה הסלולרית. שוק שעתיד לצמוח בעולם מ-5 מיליארד דולר היום ל-9 מיליארד דולר ב-2007. הבנו שהמכשיר הסלולרי עומד להיות נגן המוזיקה הנייד של כל אחד מאיתנו. לכן קיבלנו החלטה להוביל את זירת המוזיקה הסלולרית בישראל. כדי לייצר מובילות, בנינו מהלך שנוגע בכל מרכיבי ההצעה לצרכן. הצענו את מכשירי הסלולר תומכי ה-MP3 המתקדמים ביותר בשוק. חתמנו שורה ארוכה של חוזים בלעדיים עם האומנים המובילים בישראל, והצענו לצרכן אין ספור דרכים חדשות לצרוך את המוזיקה הסלולרית. יצרנו עולם שלם וקראנו לו סלקום ווליום. ובהתאם למיצוב סלקום, הבטחנו שאין כמו שיר ישראלי כדי להביע אהבה. שיאו של המהלך היה באירוע המוזיקה הגדול של הקיץ, ווליום תל אביב, שירח את הגמר של כוכב נולד. שמה ישראל! לאירוע הגיעו 20,000 איש שחוו חוויה בלתי נשכחת. ולתוצאות. במהלך סלקום ווליום כבשה סלקום את זירת המוזיקה. בנוסף, גידול של 92% בתפיסת סלקום כחברה שמייצרת את התוכן הסלולרי הטוב ביותר. המהלך גם הגביר באופן משמעותי את הכנסותיה של סלקום והמחירות נסקו. תרומה משמעותית נתנו למהלך סרטי הפרסומת. סרט הודו נבחר כפרסומת הזכורה והאהובה ביותר של 2005 בסקר של עיתון גלובס. לאור הישגים אלה זכה המהלך בפרס היוקרתי בתחרות אפקטיביות הפרסום הבינלאומי ה-AME. מהלך סלקום ווליום לא תם, וגם ב-2006 ממשיכה סלקום להביא ללקוחותיה את המוזיקה שהם הכי אוהבים. סלקום, ככה זה שאוהבים.